רגע מרגש. זה נפלא. בייחוד אני רואה את כולכם פה, כמה עזרתם לי, ובזכותכם נשארתי באמת בזכותכם, ותודה רבה לכם. טוב, לכולם. מתרגשת, אימא. אלמה, קרא לך בן אימא פיניקס. את לא רק נס רפואי, את נס אנושי, את נס שלא כתוב כל כך בספרות. אין דברים כאלה. תודה רבה. איך את מסבירה את זה? אני מסבירה את זה בכוח שלנו. בכוח שלנו לחזור אליכם, לראות את כולכם, ובעיקר את הילדים שלי לראות, ואת המשפחה שלי לראות. יש לך מסר לממשלה, למדינה, לגבי החטופים שנמצאים? צריך ממש לשחרר אותם עכשיו.